אז עכשיו אני אראה לכם, הבריסטה שלנו ינסה להוציא קפוצ'ינו, להתאמן על לאטה ארט, וגם נראה אם התחינה שלנו בסדר. אז הנה לקפה. Videos para mi canal. אוקיי. ועכשיו מה שמעניין אותנו זה הספירה ולהסתכל על הקפה. 5, 6, 7, 8. אנחנו רואים התחלה שהיא קצת איטית. אז הפרמטר שאנחנו יכולים לשחק איתו בפעם הבאה זה או אני יכול לשחק עם התחינה, באמת לעשות אותה יותר עבה, או לשים פחות קפה בסל, כי אנחנו רואים פה מקרה שהוא לא קיצוני מאוד. זה הכל תמיד לשחק עם פרמטר אחד, זה לא מקרה קיצוני, צריך כמובן לטעום את הקפה, אבל זה העניין. בואו נראה את ההצפה שלו. נראה שהוא לא מרגיש את הכד, הוא לא יודע מה הטמפרטורה, הוא מרגיש עם האצבע הזאת. עכשיו הוא מרגיש, אוקיי. אוקיי, כדאי לחכות כמה שניות גם בתוך המקציב. הוא ינסה לעשות טוליפ. בואו נראה אם הוא יצליח. אוקיי, עם דיטלס מה שנקרא, לא בכלל. אוקיי. נו, סתם על. יפה.